יאללה, אנחנו בהרצאה 4, סיימנו את FTP, וטיפ טיפונו דיברנו על שכבת התובלה, שניונת, אני עושה אתכם שר למצגת. אז על זה אני רוצה לנסות לדבר היום. האמת שברגע שנסיים את המצגת 4, אני לא אתחיל את המצגת נוספת, מבחינתנו בזה סיימנו. אז אני רוצה לדבר על שרתי פרוקסי, מי, מה תפקידם, למה אנחנו צריכים אותם. דור אלקטרוני רגיל, רגיל זה אומר לא ובי, שאני משתמשת בפרוטוקולים של דור אלקטרוני, ובהמשך אני טיפ-טיפונות רוצה לדבר על ובמייל, מה עשה ובמייל, זאת אומרת, איך הוא לקח גם את הדור אלקטרוני רגיל ופרוטוקולים של דור אלקטרוני רגיל, וצירפו גם את ה-HTTP. אוקיי, אז אני מתחילה מהגדרה בכלל מה זה פרוקסי. אז פרוקסי לפי הגדרה זה מושג שמגיע לנו מתחום של לא מערכת בעצם משפט, ופרוקסי זה בן אדם שיש לו זכות להצביע או לבצע פעולות במקום מישהו אחר. זאת אומרת, במילים פשוטות, זה מישהו שיש לו איפוי כוח לעשות פעולות במקום מישהו אחר. ואז אמרו, בואו ניקח את המושג הזה גם למדעי המחשב. ופרוקסי, שאצלנו במדעי המחשב שמדברים על שרתי פרוקסי, זאת שיטה שהיא משתמשת במנגנון שנקרא קשינג, שקשינג זה אני אוספת או אוגרת נתונים, ומשתמשת בנתונים האלה יותר מאוחר. ועוד מעט אנחנו נדבר על זה. אז קודם כל אנחנו פוגשים שרתי פרוקסי המון בגלישה ברשת האינטרנט. יש לנו שרת פרוקסי בדרך כלל ישר כבר בספק האינטרנט שלנו, יש שרתי פרוקסי בתוך ארגונים, וכאילו השיחה בינינו יכולה לעבור, או שיחה שהיא בעצם גלישה בפרוטוקול HTTP יכולה לעבור דרך מספר רב של שרתי פרוקסי שיעשו כל מיני פעולות. אז בואו נתחיל מציור בשביל להבין. אז נניח שזאת רשת שלנו ואנחנו קליינטים, זה אנחנו. ונניח רינה פרסמה תרגיל בית מספר 3 בקורס, ותרגיל בית מספר 3 בקורס שהיא פרסמה פיזית נמצא בשרת, שנמצא נניח במקום אחר, חכו, אני עושה אדמית לעוד אנשים שהתחברו באיחור. Okay. אז עכשיו נניח שרינה מפרסמת שיש תרגיל בית 3 בזמן ההרצאה, ונניח שההרצאה היא לא בזום, שכאן אנחנו כל אחד גולשים דרך ספק אינטרנט אחר, אלא נניח שרינה מפרסמת את ההודעה ברופין, שסטודנטים פיזית נמצאים ברופין. מה ההסתברות של כל ה-30 או 160 או 300 סטודנטים שרשומים לקורס של רינה, יתחברו לשרת הזה ויורידו את הקובץ של תרגיל בית 3? הסתברות מאוד גבוהה, מסכימים? ואז מה שאומרים, שהרבה פעמים בתוך הארגון, ותשימו לב, אני אשים תכף שרת פרוקסי ברשת של רופין, אז אומרים אוקיי, אנחנו מגלים שהרבה פעמים אצלנו אוכלוסייה, קבוצת סטודנטים, קבוצת מרצים, קבוצת סטודנטים שרשומים סתם למשחק כדורגל, מורידים אותו תוכן. אז במקום להוריד את הנניח תרגיל בית 3 שרינה מפרסמת 30 פעם או 160 פעם או 300 פעם, בואו נוריד את תרגיל בית פעם אחת, באמת שלקוח ראשון שולח בקשת HTTP, בודקים בשרת פרוקסי האם קובץ הזה ישנו, מכיוון שאף אחד עוד לא הוריד את הקובץ, אין את הקובץ, שרת פרוקסי שולח בקשת HTTP בשמו, לשרת ששם נמצא קובץ, שרת פרוקסי מקבל את התגובה, מקבל את הקובץ ואוגר, זוכר את הקובץ, ומעביר ללקוח שביקש את הקובץ.
אם אז הוא בעוד... כמו תחנת ביניים? הוא כמו שרת אחסון תחנת ביניים לגמרי. עכשיו שבתוך הארגון יש לקוח שני זה, והוא רוצה לקבל את הקובץ תרגיל בית מספר 3, אז בקשה הזאת מגיעה לשרת פרוקסי. שרת פרוקסי אומר, בסדר, יש לי את הקובץ, חכו, אני בודק, והוא שולח בקשת HTTP לא רגילה, אלא הוא שולח בקשת HTTP ששם הוא אומר, יש לי קובץ מתאריך ומפרסם את התאריך, והוא שואל האם קובץ עבר שינוי. שרת בודק את התאריך, רואה שבדרך כלל אין שינוי בתאריך, ושולח תגובת HTTP שבתגובה הוא אומר, קובץ לא עבר שינוי, ולא שולח את הקובץ עצמו. ואז שרת פרוקסי, שאני שוב חוזרת, הוא נמצא איתנו ברשת מקומית, רשת ארגונית, לוקח את הקובץ מזיכרון הפנימי של השרת הזה, ושולח ללקוח. כתוצאה מזה אנחנו חוסכים גם המון זמן, כל הזמן של העברת הקבצים, וגם אם אנחנו משלמים על תעבורה, אז אנחנו גם חסכנו בתעבורה, כי לקבל את התגובה שאומרת הקובץ שאצלכם מעודכן, זה מספר קילובייטים, לעומת זאת לקבל קובץ זה יכול להיות מספר מגבייטים. אז אם הארגון חוסך כתוצאה מזה שהרבה לקוחות מתעניינים באותו דבר, אז זה אומר שמבחינתנו אנחנו גם חסכנו זמן וגם חסכנו תעבורה. אפשר לשאול שאלה רגע, רינה? כן. לא הבנתי, למה בעצם לגשת לשרת פרוקסי ולא לגשת ישר לשרת הרגיל, אז מלכתחילה? כי אני אגיד לך, כי לקוח ראשון עובר ומגיע לשרת הרגיל דרך תחנת ביניים. הוא מקבל דרך תחנת ביניים, ותחנת ביניים, שזה שרת פרוקסי, אוגרת, זוכרת את הנתונים. שלקוח נוסף בתוך הארגון פונה לרשת אינטרנט, אז מה שהולך לרשת אינטרנט זה כבר בקשה לא סטנדרטית, בקשה שעשו לה שינוי. אומרים, אנחנו עם את הקובץ, אבל יש לנו העתק של הקובץ מתאריך מסוים. שרת בודק האם קובץ עבר שינוי או לא עבר שינוי. במרבית המקרים מדובר על קבצים, אנחנו אוגרים קבצים שהם לא ASP או PHP, שהם נוצרים דינמית, אלא אנחנו לוקחים קבצי HTML שהם כמעט לא מתעדכנים. אנחנו לוקחים קבצי באמת דוק, פאורפוינט, כל המצגות, כל הקבצים טקסטואליים. במרבית המקרים הם לא משתנים כל הזמן. ואז בעצם אני מקבל את הקובץ כמעט באופן מיידי משרת פנימי. עכשיו תשימו לב, מהירות הגלישה ברשת LAN היא פי 10 יותר מהירה מגלישה ברשת WAN. אז כאשר אני קונה כרטיס רשת אפילו כתוב. שאני לדוגמה קונה 100 קו נטוי 10 אינטרנט קארד. מה זה 110? זה מהירות הגלישה, זה מגה ביטס MBS, מגה ביטס פר סקנד, גלישה ברשת LAN ב-10 מגה ביטס פר סקנד, ביטס פר סקנד, ברשת WAN. זאת אומרת, גם ציוד שאנחנו משתמשים בו, אומר, ברשת מקומית אני יודע להעביר נתונים במהירות פי 10 יותר מהירה מרשת רחבה. עכשיו, מי אומר שברשת רחבה גם אין פקקים, אין עומס? זה שכרטיס יכול לעבוד במהירות, נניח, 10 מגביט פר סקנד, זה לא אומר שיש לי את 10 מגביט פר סקנד. יכול להיות שנותנים לי 1 מגביט פר סקנד. ולכן, אם זה קובץ כבד, ייקח לי זמן לקבל אותו. אז לכן מטרה של להתקין שרתי פרוקסי, ועוד מעט כאילו, למה שרתי פרוקסי, למה מתקינים אותם? המטרה זה או לחסוך בזמן, שלקוחות בעצם לא ימתינו הרבה זמן עד שהם מקבלים קבצים, או לחסוך בתעבורה. כי גם זה נקודה חשובה.
זה שאנחנו 100 פעם לרשת של רופין מורידים אותו קובץ, למה להוריד אותו 100 פעם? אפשר היה להוריד פעם אחת לשמור העתק, ואז 99 פעמים לשלוח העתק. אז אני מתחילה לאט לאט את הנושא כעיקרון של פרוקסי. אז פרוקסי קודם כל, תשימו לב, זה תוכנה, זה לא משהו שוב, איזשהו מכשיר פיזי, זה שוב תוכנה שכותבים אותה, שהיא תהיה בעצם תחנת ביניים בין איזשהו לקוח לאיזשהו שרת שמדברים. את התחנת ביניים בדרך כלל שמים ברשת מקומית של ארגון. לפעמים בשיחה בין קליינט לסרבר, זה יכול לעבור דרך שרת פרוקסי של רופין, בהמשך זה יכול לעבוד דרך שרת פרוקסי של ספק אינטרנט, בהמשך שרת פרוקסי של מדינת ישראל וכו'. כל שרת פרוקסי עושה את ההחלטות מה התוכן שהוא אוגר, עושה לו קשינג, ומה התוכן שהוא באמת לא אוגר, מעביר ללקוחות בלי לזכור. אז תשימו לב, משימה אחת ראשונה בעצם בין המרכזיות של שרתי פרוקסי זה לעשות קשינג לרספונסס. לאסוף, לאגור, לזכור את התגובות ולהשתמש בתגובות שהתקבלו על ידי לקוח אחד עבור לקוחות אחרים. דבר נוסף, להפוך את הלקוחות לאנונימיות. תשימו לב, מול שרת פרוקסי מדבר לא לקוח, אלא מדבר, סורי, מול שרת ששם נמצאים הקבצים, מדבר שרת פרוקסי ולא לקוח. אז לכן אם אני מארגנת סתם שהוא פשע או עושה פעולות לא חוקיות, לא רע לי שיש שרת פרוקסי, כי בעצם בקשה בסוף תבוא לא ממני, אלא משרת פרוקסי. דבר נוסף, מתי אני רוצה לעשות anonymous clients, נניח שאני לא משתמשת בפרוטוקול HTTP, פרוטוקול רגיל, אלא נניח אני משתמשת בפרוטוקול שצריכים לשלם עבורו כסף. על כל שיחה חייבים לשלם כסף. או עבור כל משתמש בארגון צריכים לשלם כסף. אז מה שאני עושה, אני קונה license אחד לארגון, לרופין. מתקינה את התוכנה עם license על שרת פרוקסי. עבור כל המחשבים אחרים בתוך הארגון אני אומרת ככה, אם אתם רוצים להשתמש בפרוטוקול שנקרא לו לצורך דוגמה רינה פרוטוקול, שאין כזה דבר אבל נמציא אותו. אם אתם רוצים להשתמש ברינה פרוטוקול, אז בבקשה תפנו לשרת פרוקסי, תשלחו לו בקשה מה שאתם רציתם לשאול את רינה, שרת רינה בצד השני, שרת פרוקסי ישאל את השאלה, יקבל את התשובה, ישלח לכם את התשובה. ולכן, ארגון לא צריך לקנות עבור לקוחות קצה עוד לייסנסים, כי ארגון קונה בעצם עתק אחד, רישיון אחד לתוכנה, מתקיל על מחשב אחד, באמת המחשב הזה הופך להיות צוואר בקבוק בתוך הארגון, כי כל מי שרוצה לדבר עם שרת של רינה, חייב לדבר דרך שרת פרוקסי, אבל אנחנו חוסכים כסף, כי נניח אנחנו אומרים מי זה כל מי שרוצה לדבר. גילינו שאצלנו פעם בשלושה חמישה ימים מישהו צריך את הפרוטוקול הזה. חבל להתקין את לקנות לייסנס לכל מחשב בארגון. לא עדיף... הבנתי, אז את קונה, אז מחשב פרוקסי הוא מוקצה בלייסנסים או שהתוכנה נכון. מוקצה? נכון, על מחשב פרוקסי אני מתקינה את הגרסה החוקית של התוכנה, ואני מפנה את הלקוחות, כאילו מחשבים אחרים בתוך הארגון, אני מגדירה אצלם הגדרות, כל פעם שאתם רוצים להשתמש ברינה פרוטוקול, אתם שולחים את הבקשה דרך שרת הזה בתוך הארגון. דבר נוסף ששרת פרוקסי עושה, פשוט מעביר דרכו את הבקשות ותגובות. זה יכול להיות חשוב להבטחת מידע, שבעצם אני אוגרת כל מה שנכנס לארגון וכל מה שיוצא, ובהמשך אם יש לי התקפה או אם יש לי כל מיני דברים שאני רוצה לבדוק,
אז יש שרת שכל התעבורה נרשמת דרכו. במיוחד זה חשוב שהקליינטים האלה זה נניח טלפונים סלולריים או מחשבים ניידים, ואז אני תאורטית הלכתי הביתה, התנתקתי. ומה קורה אם אני עשיתי במהלך השיחות שהייתי מחוברת פעולות לא חוקיות? אז השרת הזה כן זוכר שזה הייתי אני ומה הפעולות שאני עשיתי. ואם עשיתי נזק, אז קודם כל אפשר בהמשך לדעת מי אני, לפי כתובת פיזית, מאק אדרס שיש לי מחשב שלי, או לטלפון שלי. ודבר נוסף, אפשר אולי לשחזר את הפעולות ולבטל את הנזקים שאני עשיתי. כאילו, כלומר, הנזקים עוד לא הגיעו להשרת המרכזי של החברה שלך, הם בפרוקסי? קודם כל, אני יכולה למנוע בפרוקסי את הנזקים, אם אני אשים לשם איזשהו פיירוול, אבל אני אומרת אפילו על משהו אחר. כן, כן יש לי מחשבים ברופין, וסטודנטים מתחברים לווירלס רשת ברופין. ויכול להיות שסטודנטים דווקא מתארגנים ומארגנים התקפה, שכתוצאה מהתקפה הזאת הם מצליחים להפיל איזשהו מחשב. אז כל השיחה של המכשירים בתוך רופין עוברת דרך שרת פרוקסי של רופין, ובהמשך אפשר לגלות מי הם או מה הכתובות של מחשבים שארגנו את ההתקפה. יכול להיות שהם כבר יהיו מנותקים מרשת של רופין, אבל קודם כל אפשר לבדוק כל מה שהם עשו, ולשלוח שם לשרתים או למי שמחזיק את השרתים הודעות, תשימו לב, כאן אצלנו היה וירוס, או כאן אצלנו הייתה התקפה, שיכול להיות שההתקפה הזאת הגיעה גם אליכם. ודרך נוספת שבהמשך, אם בעוד חודש או בעוד שנה, מי שחוזר עם אותו מכשיר ומתחבר לרשת של רופין, ישר ברשת של רופין צצה הזרה שאומרת, תשימו לב, שוב יש לכם מחשב שעשה התקפות ושלח וירוסים. אז אולי תנתקו אותו מהרשת, כי עוד מעט הוא יתחיל לעשות פה נזקים. דבר נוסף, gateway to non-HTTP system. אז אני קודם כל רוצה להסביר מושג non-HTTP system. ישנם פרוטוקולים סטנדרטיים, שכולם מכירים אותם, FTP, HTTP, HTTPS, SMTP וכו'. ויש פרוטוקולים לא סטנדרטיים, שגם לא בהכרח יודעים איך הם עובדים, כמו לדוגמה סקייפ. אנחנו יודעים כלקוחות איך סקייפ עובד, אבל באופן כללי סקייפ את הפרוטוקול שלו לא מפרסם. ויכול להיות שיש פרוטוקול, כמו שהזכרתי קודם, רינה פרוטוקול, שזה פרוטוקול שרינה כתבה בשביל העבודה עם שרת שלה, ושרת שלה עושה שם חישובים שבגדול רוב האנשים בעולם לא צריכים, אבל פה ושם דווקא סטודנטים של רינה צריכים את הפעולות, ולכן הם הרבה פעמים משתמשים בפרוטוקול הזה. אז אין סיבה שרינה תהפוך את הפרוטוקול ואת התוכנה שהיא כתבה, קליינט סרבר שהיא כתבה, לאיזשהו פרוטוקול שיש לו מספר ואיזשהו סטנדרט, כי זה משהו שרינה כתבה לצורך כאילו עבודה שלה, פעילות שלה. אז אפשר להגדיר כזה דבר שנקרא non-HTTP system, משהו לא סטנדרטי, ושוב שרת פרוקסי, אפשר ללמד אותו בעצם להיות מתרגם. לקחת פרוטוקול סטנדרטי, להתקין עליו, על שרת פרוקסי, תוכנה שנקראת נניח רינה קליינט, לפנות לשרת פרוקסי בפרוטוקול רגיל בשפה HTTP או FTP, לשלוח בקשה, שרת פרוקסי יתרגם את הבקשה לבקשה כבר בפרוטוקול לא סטנדרטי, כאן לא יהיה ל-HTTP, אלא יהיה לפרוטוקול אחר, ובסוף מה שכאילו אני חוסכת פה, שהוא רק מתרגם. הוא לוקח את הבקשות שלי, הופך אותם לסטנדרט כתיבה של שרת non-HTTP, שרת לא סטנדרטי, פונה, מקבל תגובה, מתרגם את התגובה, נניח לבקשת HTTP רגילה,
ולכן קליינט שמקבל את זה מקבל, מבין כל מה שכתוב, והוא אפילו לא יודע שבאמצע היה שם פרוטוקול לא סטנדרטי שהמחשב שלו לא יודע. רינה, יש לי שאלה. אם את אומרת שהפרוטוקול הוא לא סטנדרטי כמו נגיד סקייפ, והשרת פרוקסי חייב להיות שייך לסקייפ כדי לדעת לתרגם את הבקשה שלי ל... לא, הוא לא חייב להיות שייך לסקייפ, אבל הוא חייב שתהיה מותקנת עליו תוכנת תרגום. התרגום שמובנה במיוחד לפרוטוקול של סקייפ, ולא? יפה. ואת התרגום הזה אנחנו כנראה רכשנו מסקייפ עצמו, וסקייפ על זה בעצם מרוויח כסף. אז אנחנו לא יודעים אבל איך הפרוטוקול הזה עובד, גם אם קנינו את ה... גם אם קנינו, כאילו אנחנו קיבלנו למעשה קובץ אקזה, זה בדיוק כמו שסקייפ שלנו בבית עובד. אין לנו מושג, אנחנו מכירים את הגוי, איך זה נראה, אבל מה מתרחש מתחת, אין לנו מושג. לא מה הצפנה שעושים, לא מה הקידודים שעושים, לא לבויס ולא לצליל וכו'. פילטרינג, סינון של בקשות ותגובות. מה זה סינון? זה בזמנו עבד מאוד טוב, וזה בזמנו היה מנגנון של הבטחה בבתי ספר. מה בבתי ספר רוב התיכוניסטים עשו במחשב ברגע שהם הגיעו לכיתת מחשבים? התחברו לכל מיני אתרים. אז בואו נדבר מה הנושאים שמעניינים, או נושא גיימינג, כאילו כל מיני אתרים שמשחקים במשחקים, או נושא של מין. אז זה כל מיני שרתי סקס, פורנו וכו'. אז בבתי ספר בעצם מאוד מהר למדו את האתרים שתיכוניסטים אוהבים לבקר, ושמו ברשימה בשרת פרוקסי, או לפי מילה, או לפי כתובת IP של השרת, סינון, אמרו, אם בבקשה מגיעה מילה פורנו, להתחבר לפורנו.com, את הבקשה הזאת לסנן, לא לשלוח. כאילו שרת פרוקסי פשוט קורא את הבקשה ולא שולח אותה החוצה. ואותו דבר עם responses. אם מגיעה תגובה, ואנחנו יודעים שבתגובה אנחנו צריכים נניח לקבל רק קובץ HTML, ופתאום במקום קובץ HTML שולחים לנו קובץ אקזה, אז סביר להניח שבקובץ אקזה כנראה יושב וירוס. אז בואו נחסום אותו ולא ניתן לו להיכנס לארגון. אז זה מה שנקרא סינון. סינון יכול להיות או לפי כתובות IP, או לפי מילים, או לפי תוכן שזורם. ואמרתי כאילו עוד נושא, אני הרבה פעמים על שרת פרוקסי מתקינה תוכנת firewall, שהיא תוכנה שקשורה להבטחת מידע, ולמה אני עושה את זה? כי אני שוב חוזרת, כל הקליינטים בתוך הארגון שולחים או זורמים דרך שרת הזה, אז אם אני אשים תוכנה שעושה באמת הגנה, בודקת דור אלקטרוני, בודקת ספאם, אז מאוד טוב להתקין את התוכנה הזאת על המחשב הזה, כי בעצם כולם שולחים וקבלים נתונים דרכו. רינה, יש לי עוד שאלה בבקשה. נכון שיש את זה שהורים חוסמים לילדים, הם יכולים להתקשר לספק אינטרנט והם יכולים לחסום פורנו שם? יפה. אז באמצעות מה הם עושים את זה? כאילו יש את השרת פרוקסי של החברת אינטרנט ודרכה? בדיוק הם... ככה. בכל, תשים לב, בכל ספק אינטרנט, יש שרת פרוקסי משתי סיבות. סיבה ראשונה, הרבה לקוחות רוצים אותו תוכן, דרך אגב, אני עוד מעט בשקפים מדברת על זה. מה ההסתברות שבבוקר במדינת ישראל, שאנשים מתעוררים, הם ייכנסו לוויינט? מסתבר שהסתברות מאוד גבוהה. אז במקום שהם באמת כל הזמן יתחברו לוויינט ויקבלו תוכן, מה ששרת של ספק אינטרנט עושה, הוא פרו-אקטיבי, הוא כבר בעצמו פעם בשעה מתחבר, מוריד תוכן, שיהיה לו העתק של תוכן. ואם אנשים מתחברים, הם לא באמת צריכים להתחבר, להוריד תמונה, תמונה, כל התוכן באופן מיידי, מרבית התוכן כבר כאן. ואם יש בקשה ובאמת פתאום מגיע תוכן חדש, אז גם אוגרים את התוכן. ואז לקוחות אחרים מקבלים את זה יחסית מהר, אז אותו דבר גם עם פורנו. קודם כל, לפי מילים, אפשר לחסום כל המילים, סקס, בלה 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 וכו'. גם שדפים חוזרים, נניח ילד היה חכם, הוא לא כתב פורנו.com, אלא
כתב את עשה שילט DNS, גילה את הכתובת IP של שרת פורנו.com, וכתב את ה-HTTP, כתובת IP של השרת שם הקובץ. אז בהמשך שמגיע תוכן, לתוכן הרבה פעמים, חוץ מכאילו סרט שזורם ותמונות שזורמות, יש גם מלל, קובץ HTML שאומר, כאן נמצאת תמונה כזאת, וכאן תמונה הזאת, כאן תמונה הזאת. מה ההסתברות שבשמות התמונות באמת מופיעות מילים כמו פורנו, סקס, תכף יסגרו לנו זום, אני משתמשת במילים שבטח גם זום מסנן, תכף יגידו, יש פה שיחה כאילו לא הגיונית מבחינת תוכן. אז קוראים בעצם את התוכן שזורם, ברגע שנדלקת מנורה, שיש שם מילים שהן לא נכונות או לא מותאמות לגיל, אז ספק אינטרנט מתחיל לחשוב. לחסום את התוכן. חוץ מזה, יש גם אנשים שפיזית באמת יושבים וכבר רשמו רשימת כתובות IP שלכתובות האלה לא מתחברים, כי כבר יודעים שזה כל מיני באמת שרתי תוכן לא נכונים לגיל מסוים או לילדים. איך החברת אינטרנט יכולה להגדיר את זה ספציפית לבית אחד, כאילו, ולא לכל הלקוחות? אז לא, זה לא בעיה, כי תשים לב, אני אמרתי, אני כן יודעת מי הלקוח. אז אני פה לשרת פרוקסי, פה אני אומרת, לפני שכאילו התוכן חוזר ללקוח, להפעיל מנגנון סינון, ואני מגדירה מה מנגנון סינון. התוכן שמתאים לגיל 6, התוכן שמתאים לגיל 10, התוכן שהכל זורם חוץ ממשחקים. התוכן ש... דרך אגב, זה גם בכבלים, התוכן שהכל זורם חוץ מ-VOD, כי ההורים ביקשו לסגור את ה-VOD. זה לא בעיה. כאילו, בכבלים זה יחסמו בצורה מסוימת, כי יש שם כאילו ל-VOD, אנחנו בהמשך שנדבר לשכבת דאטה-לינק, אני אדבר על זה. וברשת אינטרנט זה באמת או כתובות IP, או פשוט בדיקה באמת יושבת שם תוכנה שהיא בדרך כלל איזשהו רובוט, צ'אטבוט, והוא פשוט בודק מה זורם, ועושה החלטות באמת לפי התוכן שזורם, האם זה תוכן שיכול להתאים לגיל מסוים או לא. אוקיי, אז איך זה מתרחש מבחינת באמת מנגנונים שלמדנו? אז תשימו לב, בתוך הרשת של ארגון מוגדר, אם באמת היינו בשרת שעכשיו במחשב של רופין, אז הייתי פיזית נכנסת לכם לתוך דבדפן, והייתי מראה שבדבדפן של רופין מוגדר שאנחנו גולשים דרך, ויש שם כתובת IP בתוך רופין. של המחשב שדרכו אנחנו גולשים. ולכן תשימו לב מה מתרחש. אנחנו עושים שילט DNS ואנחנו רוצים להתחבר לשרת פה, לשרת כאן. אנחנו מקבלים כתובת IP, אנחנו עושים בקשת TCP להתחבר, ומה שאנחנו לא יודעים שהבקשה להתחבר מגיעה לשרת פרוקסי של הארגון, כי זה מוגדר בדפדפן של הארגון, של כל הגלישה מתבצעת דרך כתובת מסוימת. אז למעשה אנחנו מתחברים לשרת פרוקסי. שרת פרוקסי בינתיים גם מברר את הכתובת IP של השרת שאנחנו רוצים לדבר איתו, ובמקביל גם מתחבר לשרת בצד השני. עכשיו שאלה כמה זמן לוקח כל התהליך, בדרך כלל, תשימו לב, ה-1, 2, 3, 4 כאן הם נכונים. התחברתי לשרת פרוקסי באופן מיידי, אני נמצאת עם שרת הזה באותה רשת, אני בננה שניות או במילי שניות מחוברת אליו, מקבלת אוקיי להתחברות. שולחת בקשת HTTP, עכשיו שלשרת יש בקשת HTTP, הוא מברר כתובת IP, מתחבר באמת לשרת ווב בצד השני, מקבל אוקיי, שולח לו אותה בקשת HTTP. עכשיו, שרת בצד השני מאתר את הקובץ, מוצא את התוכן, שולח לנו סוף סוף את התוכן. התוכן זוכרים כאן ומעבירים ללקוח.
אם השתמשנו ב-HTTP 1.0, ניתקו אותנו, נגמר. אם השתמשנו ב-HTTP 1.1, אנחנו יכולים להמשיך פה ולקבל עוד אובייקטים במקביל, באמצעות צינור, לא כל כך חשוב, אבל עדיין, תשימו לב, הכל תמיד יעבור דרך שרת פרוקסי, ושרת פרוקסי יכול או לסנן, או לזכור את התגובות. כרגע אנחנו נניח מדברים על מנגנון של לזכור את התשובות ולאסוף את התשובות. זה הסיבות שקודם כל עובד דרך השרת הפרוקסי לפני שהוא כאילו עושה קונקשן עם השרת הבא? כן. לא הבנתי עדיין שאלות למה צריך את הפרוקסי, למה אוטומטית לא מדבר עם השרת? כי זה בלן? כן, כי זה בלן, ואני חוזרת, הארגון כן יודע, כאילו מי מתקין שרת פרוקסי? אני לא אתקין שרת פרוקסי בבית, יש לי בסך הכל ארבע לקוחות קצה, וגם בינינו כל אחד מתעניין במשהו אחר. אז שרת פרוקסי להתקין בבית לא הגיוני, אבל שרת פרוקסי נניח במכללה כמו רופין, מאוד הגיוני להתקין, כי הסתברו שהרבה סטודנטים מתעניינים באותו תוכן, הסתברות מאוד גבוהה. או כי מרצה לימד פתאום נושא שאף אחד לא הבין, והסטודנטים יגלשו וינסו להבין את הנושא. או מרצה אמר, תראו סרט מסוים ונתן לכם לינק ליוטיוב, ועכשיו בעצם כולם יתחברו לאותו לינק וירצו לקבל אותו תוכן. יש תרגיל בית, הוא נמצא פה ופה, ואז מתחברים ומורידים. ולכן מאוד הגיוני להתקין שרת פרוקסי בעירונים שיש הרבה לקוחות, הרבה אנשים שמתעניינים באותו. אני עוד מתקין שרת פרוקסי, אני חוזרת לספקי אינטרנט. תשימו לב, לספק אינטרנט אחד יש המון לקוחות, עלי לקוחות. אז לדוגמה, עמוד נמצא לספק, השרת פרוקסי עוד פעם, לא שמעתי את מקוט... אני שואלת אם מודל נמצא על שרת פרוקסי. את מגיעה למודל כולה פרוקסי. מודל זה פיזית, שרת שפיזית נמצא ברופין, ספציפית מודל. נמצא פיזית ברופין, אבל הוא היה יכול להיות באמת במכון, במקום מרוחק, מכיוון שתקשורת במודל זה פרוטוקול HTTP, אז בהחלט זה יכול להיות שרת שנקרא Web Proxy, שתכף אנחנו מדברים עליו. שרת לצורך גלישה בלבד, לא דור אלקטרוני, לא העברת קבצים, נקרא Web Cache, ואני חוזרת, אם אתם פוגשים מילה Web Cache, מדובר בפרוקסי סרבר לצורך גלישה, לצורך פרוטוקול HTTP. המטרה שלו, לתת תשובה ללקוח באופן מיידי, בלי באמת שהתשובה תגיע משרת מקורי. הרעיון של Web Caching, שכל המסג'ס, שמסג' מבחינתנו זה גם התוכן, שלקוח אחד יצר ושלח, שומרים בהמשך גם עבור לקוחות אחרים של אותה רשת. אז איך זה עובד? אז המנגנון אצלנו מנגנון מאוד פשוט. אוקיי, לקוח שולח בקשות ותגובות, בלי שהוא בהכרח יודע לשרת ווב של הארגון. שרת ווב של הארגון בודק, האם יש לו את הקובץ של לקוח ביקש? ואם יש, אז הוא באופן מיידי שולח את הקובץ ללקוח. ואם אין, השרת פרוקסי עכשיו מתפקד כלקוח רגיל, פונה באמת לשרת מקורי, מבקש את הקובץ, ממתין לקבל את הקובץ ומעביר את הקובץ ללקוח. אז מה שאנחנו בעצם חוסכים כאן, זה קודם כל זמן. זה הרבה פעמים אני עושה את זה בשביל לחסוך זמן. אוקיי, אז בואו נסתכל באמת מי מה ומה התמונה. אז תשימו לב לתמונה ולציר הזמן שרשום אצלי כאן, וזה חשוב. אז, סורי,
לאן הלכתי פה? נו, שקף 7. אז תשימו לב אצלי. זאת רשת של ארגון. לצורך דוגמה, Institutional Network, זה יכולה להיות רשת של אירופה. רואים קצב גלישה שרשומה כאן? 10 מגביטס פר סקנד? נניח זה מהירות הגלישה ברשת מקומית. זה יציאה שלנו החוצה, אוקיי? הראוטר הראשון בדרך, וכאן זאת רשת אינטרנט. המחשבים שאנחנו רואים כאן זה מחשבי קצה שנמצאים באיזשהו מקום ברשת ציבורית, ברשת אינטרנט. וכאן, תשימו לב, מהירות שלנו כבר רוחב פס שקנינו, או רוחב, או קצב גלישה שאנחנו יכולים לצפות, זה מקסימום 1.5 מגביטס פר סקנד. עכשיו תשימו לב לאילוץ נוסף. 1.5 מגביטס פר סקנד עכשיו מתחלקים בין הלקוחות שיש לנו בארגון. זאת אומרת, אל תצפו שכל אחד קיבל מאיתנו 1.5 מגביטס פר סקנד. 1.5 מגביטס פר סקנד קיבל ארגון כולו, כל הרופין. וזאת סיבה למה הרבה פעמים בצהריים שאתם גולשים ברופין, אתם פשוט לא מצליחים לגלוש, שום דבר לא עובד. כי הרוחב פס מתחלק בין כל מי שמחובר. ובצהריים כבר כולם עוד התעוררו, כולם התחילו ללמוד, עוד סטודנטים שהתחילו ללמוד מוקדם עוד לא הלכו הביתה. הרבה פעמים באמת זה גם אצל חלק הפסקת צהריים. אז זה אומר שסטודנטים פשוט יושבים וכל הזמן גולשים. ולכן אם מישהו מנסה לגלוש ולעשות פעולות, הוא לא תמיד מצליח, או שהוא אומר רשת נורא איטית. אז זאת סיבה. אז לכן תשימו לב. בשביל שרשת תהיה יותר מהירה, אומרים ככה. אם יש פה, לא יודעת, שני לקוחות אלה שמתעניינים באותו תוכן, אז בוא עבור לקוח ראשון באמת נוריד את התוכן, כי זה תוכן חדש, אבל לשני כבר נעביר את התוכן שהורדנו לפני מספר מילי שניות. מה? בטח שאין עוד כנראה שינויים בתוכן. עכשיו, זה לא מתבצע עבור, נניח, טלוויזיה או רדיו אונליין. אין סיבה שאני אזכור את השידור שהוא אונליין, שידור זמן אמת. כי אם אני אוגרת שידור זמן אמת, זה לא עוזר לי. אבל אם אני אוגרת קבצים טקסטואליים, כל מיני דברים באמת שזה תמונות, או בסיסי נתונים שסטודנטים צריכים, אז אני יכולה לקחת את הנתונים מרשת מקומית, וכתוצאה מזה, הלקוח מקבל את התוכן באופן מיידי, זאת אומרת, יש לו הקטנה של זמן, של response time, עד שהוא מקבל את הנתונים. דבר נוסף, אנחנו מורידים את העומס על רשת מקומית. זאת אומרת, במקום שבאמת בקשה תצא לרשת ציבורית ותחזור בחזרה, בקשה עכשיו במרבית המקרים מקבלת מענה ברשת פה, ברשת מקומית, וזה מבחינתנו חוסך את התשלומים לספק אינטרנט. עכשיו חוסך תשלומים לספק אינטרנט, אני עכשיו כן אחדד לכם את הנקודה, איך אתם גולשים בטלפון נייד, מה קורה אצלכם שאתם מגיעים למקסימום שאתם קניתם? חיובים אקסטרה. הם או גובים אקסטרה, או יכולים להשתמש במנגנון שהם מעבירים לכם תוכן יותר לאט. אז תשימו לב, כאילו, אם אני גולשת דרך טלפון נייד, אני מאוד מאוד מרגישה את הדבר, מה שנקרא, עברתי את המספר המגבייטים או ג'יגבייטים שרכשתי. כשאני גולשת בטלפון נייד, ואני באמת עוברת את המכסה שהקצו לי, אני מתחילה לשלם עבור כל מגבייט, כל ג'יגבייט, תלוי מה ההסכם, ואני משלמת המון. ולכן הרבה פעמים אותו דבר גם קורה עם ארגונים. יש שם חסם על כמה תוכן אפשר להעביר. ברגע שאנחנו קיבלנו או ביקשנו יותר תוכן ממה שקנינו, אנחנו עוד צריכים לשלם אקסטרה,
וזה אנחנו לא ממש רוצים, או אנחנו צריכים באמת להתקין את השרת של ווב-פרוקסי ולהקטין את החזרות על אותן בקשות שכבר טיפלנו. אז למה עוד, מה עוד סיבה שאני אתקין שרת פרוקסי? אז אמרתי, זמן מינימלי עד שאני מקבלת תוכן. מה זה זמן מינימלי עד שאני מקבלת תוכן? בגדול אני רוצה לשפר ביצועים של הרשת שלי. מה זה לשפר ביצועים? זה ככה. שרת עושה סייב לתוצאות של חיפושים או בקשות של לקוחות אחרים, ובהמשך שעוד לקוח פונה, אז אנחנו למעשה לכל שאר הלקוחות שולחים את התוכן שכבר הורדנו קודם ושמור אצלנו בתת רשת, ולכן אנחנו חוסכים זמן. דבר נוסף שאני רוצה לדבר עליו פה. הרבה פעמים אני גם מתקינה שרת פרוקסי, וזה מה שקורה בעצם גם ברופין, כי למעשה זה לא שאני לכל סטודנט שהתחבר לרשת של רופין, באמת קניתי כתובת IP וקניתי חיבור. למעשה אנחנו ברופין קנינו חיבור אחד עבור כולם. וחיבור הזה בעצם מתחלק לריבוי לקוחות. אז מבחינתנו אני חייבת ברופין שגלישה תהיה דרך שרת הזה, כי רק לשרת הזה, שרת פרוקסי, נתנו גישה לרשת אינטרנט. למכשירים שלנו, מכשירי קצה, לא נתנו גישה לרשת אינטרנט. סיבה נוספת, מה שהזכרתי קודם, אני גם אשים הרבה פעמים firewall על שרת פרוקסי, ואז כל תוכן שנכנס או יוצא, הפיירוול לפי הכללים שיש אצלו יסנן, והחליט האם לשלוח את הבקשה החוצה או לא, והאם לקבל את התגובה או לא. אוקיי? אז זה הרבה פעמים כאילו שיפורים מבחינת הפרפורמנס. אוקיי, פילטרינג. גם מנגנון שכבר הזכרתי. אני יכולה לשים שרת פרוקסי, כי אני כן רוצה שהוא יעשה בדיקת תוכן, והחליט האם תוכן הזה ראוי או לא ראוי. איך הוא יכול לעשות את הפילטרינג, את הסינון? או לפי URL. כתבו לי שרוצים להתחבר לסקס.com, לפי מילה סקס אני עושה חסימה. אני לא נותנת להתחבר. זה לפי מילים. URL based זה אומר שקראנו מילים, קראנו את התוכן, באמת את השם של השרת, או שם של קובץ, כל ה-URL, אני יכולה את כל ה-URL עד השם הקובץ, ואנחנו מחליטים האם זה שרת ושם שהוא בסדר או לא בסדר. לפעמים אנחנו עושים סינון לפי מילים מסוימות, שאו מחפשים, או מילים מסוימות שכבר מגיעות בחזרה עם התוכן שחוזר אלינו. מה שאמרתי, יכול להיות שלא התחברו לסקס.com, אלא כתבו כתובת IP. ולפי כתובת IP, נניח שאני עוד לא עשיתי חסימה לפי כתובת IP, השרת שלי מתחיל לקרוא תוכן. יש בקבצי HTML בזמנו היה מנגנון שנקרא Keywords, המנגנון הזה דווקא קיים בשביל ששרתי חיפוש יקדמו את הדף לפי הקיוורד, שאני מסכמת כאילו במה הדף שלי עוסק, ולפי קיוורד שהדף בעצם חוזר, אפשר גם לעשות סינון. דבר נוסף, אני יכולה לעשות פילטרינג לפי כל מיני הדרים, כותרות שזורמות אליי. תשימו לב, שאני מקבלת דור אלקטרוני עם attachment, זה שיש attachment, זה שלדור אלקטרוני מצורף משהו, כתוב לי כבר בכותרת. ובכותרת עוד אין את התוכן של attachment, אבל יכול להיות שם כולל סיומת. ואם אני רואה פתאום שצרפו לי קובץ אקזה, ניסיתם לשלוח קובץ אקזה בדור אלקטרוני?
מה קרה שניסיתם לכל לשלוח קובץ אקזה בדור אלקטרוני? או קובץ נניח סולושן של ויז'ואל סטודיו? זה עובר ישר לספאם? זה עובר לספאם או אפילו לא נשלח, זאת אומרת, אני פעם אחרונה שניסיתי לשלוח סולושן, שבתוך הסולושן באמת היה קובץ אקזה, אני לא יכול לשלוח כי יש קובץ אקזה. וזה הגיוני. זה בדיוק המנגנון הסינון שאומר, חבר'ה, לא בסדר מה שיש פה, יש לכם לדור אלקטרוני מצורף משהו שבפוטנציאל זה קובץ שהוא אקזקיוטבל. אקזקיוטבל זה אומר שהוא אמור לרוץ במחשב שמקבל את הקובץ, ומי אמר שזה לא וירוס? דבר נוסף, יכולים להחליט בארגון לא לקבל פורמטים מסוימים. ניסיתם ברופין להפעיל טורנט? מישהו? כן, לא עובד. לא עובד, למה לא עובד? כי זה בדיוק מה שחסמו, זאת אומרת, יש שם כל ההורדה בטורנט חייבת להתחיל מזה שאתם מקבלים את הקובץ טורנט, ופשוט הוא נחסם מראש. ואז ברור שבהמשך לא יכולה להתקיים שיחה. אז זה בעצם מנגנון הסינון, שהוא הולך על פורמטים מסוימים, על סוגי קבצים מסוימים. אם אני חוסמת את הקובץ התחלתי, שבעצם ממנו מתחילה כל ההורדה בטורנט, אז לא תהיה הורדה, פתרתי את הבעיה. עכשיו, מה זה פתרתי את הבעיה? למה באמת ברופין סוגרים טורנט? אני שוב חוזרת, חשבו, אמרו, רוחב פס מתחלק בין 5,000 סטודנטים שמגיעים לקמפוס. לא קנינו רוחב פס כזה גדול. אז עכשיו, אם מתוך 5,000 סטודנטים, עוד 300 יפתחו עכשיו טורנט ויורידו לנו ג'יגבייטים של נתונים, אז אלה שרצו לגלוש בכלל לא הצליחו לגלוש. אז לכן, דבר ראשון, אנחנו את האפליקציות כבדות, כמו טורנט, שאמור בהמשך לתפוס המון רוחב פס, אנחנו נחסום אותם. ותשימו לב, גם לפעמים, חוץ מקובץ אקזה, יש עוד פורמטים שאתם יכולים לחסום, זה כל מיני סוגי של וירוסים, אפלטים, שלדוגמה הווירוסים זה תלוי, לפעמים בווירוסים מנגנון סינון הוא לפי תוכן, ולפעמים בווירוסים מנגנון סינון הוא לפי הדר, ולפעמים לפי פורמט מסוים. אז בדרך כלל שעובדת אצלי תוכנה שהיא אנטיווירוס, היא גם מסתכלת על תוכן, אם היא מוצאת תבנית, של כל מיני אפסים ואחדים שזורמים, שלפי תבנית כבר יודעים שזה וירוס, אז הורגים את ההודעה. אם מסתכלים ברמה יותר עליונה ופתאום פוגשים סיומת מסוימת או attachment מסוים, שכבר גילינו שהattachment הזה הווירוס, אז חוסמים. ואם אני שוב חוזרת, רואים קבצי כמו אקזה, אז גם כן חוסמים. אז זה המנגנון של סינון. פרוקסי כגטווי. אז מושג גטווי, גטווי זה באמת שער יציאה החוצה, כאילו אם אני מתרגמת את זה לעברית, זאת יכולה להיות תוכנה או חומרה, תשימו לב, גטווי יכולה להיות גם תוכנה וגם חומרה, שמתרגמת בין שני פרוטוקולים שלא אמורים להבין אחד את השני, סתם לצורך דוגמה. יש לי פה מישהו שמדבר בשפת HTTP, ויש לי מישהו בצד השני שמדבר בשפה בפרוטוקול FTP. אם הם ידברו אחד עם השני בצורה ישירה, לא תהיה שיחה. כי פרוטוקול HTTP בתחילת השיחה שולח משהו אחד, פרוטוקול FTP שולח משהו אחר. אז אני יכולה באמצע לשים שרת פרוקסי, שהוא ידבר עם הדבר הזה, עם המחשב הזה, בפרוטוקול HTTP שהוא מכיר, ועם שרת הזה הוא ידבר ב-FTP. רק בשביל שהוא ידע לתרגם את בקשת HTTP ל-FTP, הוא למעשה, אני חוזרת, חייב להיות טרנסלייטור, הוא חייב להיות תוכנת תרגום, שיודעת לתרגם בקשת HTTP לבקשת FTP. עכשיו, מה זאת אומרת, הוא צריך לדעת? שוב, זאת תוכנה שמישהו כתב. מי כתב? מישהו שמבין בפרוטוקולים.
הוא הבין איך לתרגם כל בקשת HTTP ל-FTP, ובחזרה כל תגובת FTP, איך לתרגם את זה ל-HTTP. אוקיי? אז זה ה-Gateway. עכשיו כאן לצורך דוגמה לקחתי פרוטוקולים שאנחנו מכירים, את HTTP ו-FTP, אבל יש פרוטוקולים כאלה יותר אנטיקה. גופר זה פרוטוקול גלישה בזמנו שהיה. בעולם מודרני אנחנו כבר לא זוכרים מה זה, אבל יכול להיות שאני מדברת או פונה לאיזשהו שרת HTTP שהוא אנטיקה והוא תומך בגופר ולא יודע מה זה HTTP, אז אני אשתמש בתוכנת תרגום שהמקום טוב מבחינתי להתקין את התוכנה זה לשרת פרוקסי בשביל באמת לקבל ספורט, תמיכה לכל הפרוטוקולים שקיימים, גם לפרוטוקולים שמחשב שלי פיזית לא יודע לדבר או לעבוד. אז דבר הזה נקרא Gateway. תשימו לב, תהיה לנו מושג Gateway גם יותר מאוחר בקורס. אז תשימו לב, כאן יש לי קליינטים, כאן יש לי שרת F לצורך דוגמה FTP, A שרת HTTP, M שרת מייל, וזה הלקוחות. תשימו לב, לקוח יכול להיות שהוא לא יודע את שפת FTP, הוא מדבר בשפה שהגדירו לו איך לדבר עם פרוקסי, פונה בבקשה לשרת פרוקסי, שרת פרוקסי מתרגם את זה לשפת FTP, מקבל תגובה שולח ללקוח, או מתרגם את זה לשפת HTTP, שולח ללקוח, מקבל מתרגם, או שולח את זה כדור אלקטרוני, מקבל בחזרה, שולח ללקוח. זאת אומרת, Gateway to non-HTTP systems, זה בדרך כלל אנחנו מדברים על מתרגמים שיודעים לתרגם מפרוטוקול לא הכי נפוץ, שלא בהכרח מותקן אצלנו במחשב, לפרוטוקולים נפוצים. יש לי שאלה, רינה. אנחנו נגיד אם אנחנו רוצים להתקין, אם נגיד אני רוצה להיכנס לג'ימל שלי דרך כרום, או סתם אינטרנט אקספלורר, לא יודע. זה בקשת HTTP שמתורגמת ל-SMTP? בהחלט. אנחנו עוד מעט נדבר, זה בעצם הנושא שלנו להיום. אוקיי? אז Gateway, אני חוזרת כמושג. Gateway כמושג זאת נקודה ברשת, שהיא למעשה נקודת הכניסה לרשת אחרת, או לפרוטוקול אחר. אז תשימו לב, מבחינת מושג Gateway, זה נקודה ברשת, שהיא למעשה נקודת כניסה לרשת אחרת. עכשיו, הנקודה הזאת, הרבה פעמים היא לא רק נקודת כניסה, היא גם נקודה שהנתונים חוזרים. ולכן מבחינתנו, אנחנו הרבה פעמים, בשיחה בעצם שעוברת דרך רשת אינטרנט, אנחנו יכולים לפגוש מספר gateways בדרך, בלי שאנחנו אפילו יודעים שאנחנו משתמשים בגטווי. ואני חוזרת הרבה פעמים, תשימו לב, הדבר הראשון שאנחנו, הגטווי הראשון שאנחנו פוגשים, זה איזשהו שרת פרוקסי או שרת גטווי של ספק אינטרנט. כי תשימו לב, אנחנו איך אנחנו גולשים? אני מהבית מתחברת לספק אינטרנט. לספק אינטרנט שלי יכולות להיות תת רשתות, אזור הצפון, אזור השרון, אזור הדרום. אז אני בעצם מתחברת מהבית ל רשת, תת רשת של נניח סתם אזור הצפון, בהמשך מתחברים לרשת ארצית של ספק אינטרנט, לצורך דוגמה ניקח נניח סתם אקטקום כרשת, אז בכל מקום שהזכרתי סביר להניח שיהיו לי שרתי גטווי, שגם יבדקו, יסננו כל מיני דברים, יבדקו כל מיני דברים, יזכרו כל מיני דברים וכו'. חברים, בואו נעשה 5 דקות הפסקה, אני ממליצה לזוז. 5 דקות או יותר אתם רוצים? לא, אנחנו נמשיך ואז תשחרר אותנו מוקדם, לא? אני בכל מקרה אשחרר אתכם יותר מוקדם, כאילו ברגע שאני אסיים וזאת פצעה ארוכה אני אשחרר. אני פשוט, כאילו, אני אומרת, בוא ניקח הפסקה קצרה, 5 דקות, ונמשיך. סבבה.
אז קחו לעצמכם לשתות, ככה תזוזו, ואנחנו ממשיכים. אוקיי, חזרנו? אתם טיפה פחות ממה שהייתם קודם. אוקיי, אז עכשיו אנחנו בעצם מדברים די על פרוטוקול אחרון של שכבת היישום. אוקיי? ובפרוטוקול הזה אנחנו מדברים על דור אלקטרוני. רק תשימו לב, דור אלקטרוני הוא למעשה משתמש בשני פרוטוקולים. הוא משתמש בפרוטוקול אחד לצורך לשלוח דור אלקטרוני, ובפרוטוקול אחר לקבלה. אז מה שחשוב לי שתבינו, שבעצם בדור אלקטרוני מבחינתנו, יש שני פרוטוקולים שונים, ותשימו לב, אני לא מדברת כרגע על דור אלקטרוני ובי. אני מדברת על דור אלקטרוני רגיל. בואו נדבר על הציור, מה אנחנו רואים פה בציור. יש לנו user agent, לקוח קצה, שפתח איזושהי תוכנה, כמו נניח Outlook, או איזשהם תוכנות אחרות, אוקיי? היו כל מיני תוכנות שונות, תוכנה לצורך קבלה, קריאה וכתיבה של דור אלקטרוני, אז זה user agent שלנו. יש לנו שרת דור אלקטרוני יוצא, שזה בדרך כלל שרת דור אלקטרוני שאני דרכו גולשת. יש שרת דור אלקטרוני נכנס, שלפי לקוח שאליו אני שולחת את האימייל, לדוגמה, אם אני שולחת marinazg@rupin.com, השרת דור אלקטרוני יוצא זה שרת דור אלקטרוני של רופין, כי אני שלחתי מאימייל שלי ברופין, marinazg@openuacil, אם אני שולחת לדור אלקטרוני שלי באוניברסיטה פתוחה, השרת שמקבלת הודעה זה שרת של אוניברסיטה פתוחה. אז תשימו לב, בגלל זה כתוב פה mail servers, כי במרבית המקרים, אם משתמשי קצה הם לא באותו ארגון, אם זאת לא הודעה מרינה ברופין לדיצה ברופין, אז יהיה לנו אותו שרת לצורך לשלוח דור אלקטרוני ולקבל, אבל אם זאת הודעה מרינה ברופין לרינה באוניברסיטה פתוחה, אז יהיו לי כבר שני שרתי דור אלקטרוני שישתתפו. ופרוטוקול שאני אשתמש לצורך משלוח דור אלקטרוני נקרא SMTP, שזה ראשי תיבות של Simple Mail Transfer Protocol, כתוב בשקף הבא, ואז בואו טיפ-טיפונת נדבר על מה יש לנו בתוך השרת. שרת דור אלקטרוני, שוב, זה לא איזשהו מחשב מיוחד, זה מחשב רגיל שהתקינו אליו תוכנה שנקראת שרת דור אלקטרוני. עבור כל לקוח שרשום באותו שרת, לצורך דוגמה ניקח שרת של רופין, יש מה שמצויר פה בצבע צהוב, יש תא של לקוח. אז אם ברופין יש רינה זה ג'י, אז זה אומר שיש תיבה שנקראת רינה זה ג'י. מה זה תיבה? פיזית אין תיבה, זה איזושהי דירקטוריה שלשם שמים כל הקבצים וכל ההודעות שמגיעות לרינה זה ג'י. אם יש לנו דיצה, אז תשימו לב, לשם מגיעים או שולחים כל הקבצים של דיצה. חוץ משרת, לצורך קבלת דור אלקטרוני, צהוב, יש לנו תור של הודעות שיוצאות החוצה. אם בו זמנית בארגון מספר אנשים שלחו הודעות החוצה, הודעות נכנסו לתור, ולאט לאט שרת של הארגון שולח את ההודעות החוצה לשרתים אחרים, לפי שם הלקוח שאליו שלחנו את ההודעה. אז עוד מעט אנחנו נדבר גם על כל המנגנון הזה. אוקיי. אז בואו נלך קדימה, סורי, לא אחורה. שרתי דור אלקטרוני.
חוזרת. למעשה, שרת דור אלקטרוני זה מחשב לכל דבר שמותקנת אליו תוכנה שרת דור אלקטרוני. באופן כללי, שרת דור אלקטרוני של הארגון מאחסן כל ההודעות שמגיעות ללקוחות של אותו ארגון, אז אני חוזרת, שרת דור אלקטרוני של רופין שם את התוכן שמגיע לרינה זג'י לתיקייה או לתא שנקרא רינה זג'י. ולפני שרינה מורידה את התוכן, תוכן נמצא פיזית על שרת דור אלקטרוני של רינה. חוץ מזה, יש תור קיו של הודעות שיוצאות החוצה. אם רינה ודיצה שלחו הודעות החוצה, אז הודעות נכנסות לתור, לפי באמת מדיניות של תור, ההודעה הראשונה היא ראשונה בתור, שנייה היא שנייה, שלישית היא שלישית, ולאט לאט שרת משחררת הודעות החוצה. שרת בשיחה שלו, גם מקבלת הודעות מ-user agent בשפת SMTP, וגם שולח את ההודעות בשפת SMTP. עכשיו תשימו לב. שרת דור אלקטרוני של רופין, בשביל לשלוח את ההודעה לשרת דור אלקטרוני של אוניברסיטה פתוחה, שרת דור אלקטרוני של רופין בשלב של משלוח הודעות מתפקד כלקוח רגיל. הוא פונה בבקשות רגילות לשרת של אוניברסיטה פתוחה, בבקשת התחברות, שולח תוכן, מתנתק. אז תשימו לב, זה למעשה כאילו שרת רגיל לכל דבר. אוקיי, אז בואו נלך קדימה כאילו איך זה עובד ומה אנחנו עושים. אז במשלוח של דור אלקטרוני, תשימו לב, יש לנו שני צדדים. יש לנו נניח אליס שרוצה לשלוח הודעה לבוב. אני רוצה דקה להתעסק עם שם הלקוח. אז אם לקוח שאנחנו מדברים עליו, זה רינה זג'י. עכשיו מופיע לנו תמיד סימן כרוכית שמפריד לנו בין שם הלקוח לשם השרת. אז נניח אני מדברת על רינה זה ג'י, את רופין, זה דאבל פי, ACIL. אז רופין ACIL, הסיומת, מה שמופיע לנו אחרי כרוכית, אחרי סימן כרוכית, זה שם השרת, זה בעצם שרת של הארגון, זה שרת וזה לקוח. איך אני יודעת שהודעה שאני צריכה לשלוח החוצה, זה לא הודעה לשרת נוכחי. אז אם הודעה נשלחת משרת של רופין, ובשם של בן אדם שאליו אני רוצה לשלוח את ההודעה, מופיע שם אחר, לא רופין, אלא משהו אחר, אז מה שאני עושה, אני בעצם פונה משרת דור אלקטרוני של רופין, לשרת אחר. תשימו לב, בשביל לשלוח דור אלקטרוני, אני לא חייבת שבוב יהיה מחובר. משלוח דור אלקטרוני לא דורש סינכרון. אני יכולה בצורה אסינכרונית, בזמן שנוח לי לשלוח הודעה, הודעה תגיע לתיבה של בוב, ובוב לא חייב להוריד אותה, הוא יכול להוריד אותה בעוד כמה שעות, בעוד כמה ימים, זה לא שייך. מבחינתי משלוח הצליח, אם הודעה הגיעה לתא של בוב. מתי שבוב... רגע, בוב, את אומרת שאת שולחת לשרת מייל של בוב, אז אם את מתפקדת כשרת רגיל בתור שרת מייל ששולח מייל, את לא צריכה שהוא יאשר לך כאילו את הבקשה ואת השליחה? כן, אז אני יודע שזה הגיע, אבל אני לא יודעת אם זה הגיע לבוב, אני יודעת שזה הגיע לשרת של בוב. תשים לב, יכול להיות שבוב נסע לחודש למקום שאין לו אינטרנט, אז הודעה לא הגיעה לבוב, היא הגיעה לשרת דור אלקטרוני לתא של בוב. להבדיל מכל מיני פרוטוקולים כמו וואטסאפ, שאתם מקבלים את ה-V או שני V, ואתם יודעים האם בן אדם קיבל, לא קיבל, ואפילו שני V יש לכם צבע אפור וצבע כחול, בשביל לדעת האם הוא קיבל וכבר קרה, או קיבל ועוד לא קרה,
כאן אין לי מושג איפה בוב והאם הוא קרא את ההודעה. אני יודעת שההודעה שלי הגיעה לי יעד, יעד מבחינתי זה באמת שרת מייל של בוב. לא בוב עצמו. בשביל שבוב יקבל את ההודעה, הוא יצטרך להשתמש לא בפרוטוקול SMTP, הוא ישתמש בפרוטוקול אחר. אז בואו נסתכל על המשלוח, על השישה שלבים שיש כאן. יש לנו אליס, שפתחה user agent, פתחה איזושהי תוכנה לצורך משלוח דואר אלקטרוני אצלה במחשב. בשדה 2 היא כתבה יעד שהיא שולחת את ההודעה לבוב @school.edu. אז אנחנו יודעים שלקוח הוא בוב, והשרת דואר אלקטרוני שאנחנו צריכים ליצור איתו קשר זה @school.edu. עכשיו אליס כתבה את ההודעה, ולחצה על send. עכשיו תשימו לב, מתבצע שלב 2 במשלוח. תוכנה של אליס, במחשב של אליס, שולחת את ההודעה לשרת שמוגדר אצל אליס כ-outgoing mail server, שרת למשלוח הודעות החוצה. הודעה נכנסת לתור של הודעות שיוצאות החוצה, יכול להיות ששוב, בכל אחד מהשלבים פה יכולים להיות תקלות בתקשורת, ואנחנו יכולים לקבל הודעות, כאילו הסטטוס קוד, הודעות שאומרות, לא הצלחתם להתחבר לשרת, התור עמוס מדי, אין מקום פנוי בתור, או עוד משהו. אבל אם הכל בסדר, הודעה נכנסה לתור של שרת הארגון של אליס, שזה outgoing מייל סרבר מנקודת מבט של אליס. אוקיי. עכשיו שרת של אליס צריך לשלוח את ההודעה לבוב @school.edu. יכול להיות ששרת דואר אלקטרוני לא יודע כתובת IP של שרת דואר אלקטרוני של @school.edu. ואז קשת מספר 4 לא תתקיים. ולכן תשימו לב. אם כתובת של שרת דואר אלקטרוני של @school.edu לא ידועה, אז מתבצעת שאילתה DNS מסוג MX, Mail Exchange, ששם אני שולחת את המחרוזת @school.edu, ואני אמורה לקבל בתגובה משרת DNS את הכתובת IP של שרת דואר אלקטרוני של @school.edu, וברגע שיש לנו כתובת, אז אנחנו עושים את הקשת מספר 4, ושולחים בפרוטוקול SMTP שוב רגיל, את ההודעה משרת דואר אלקטרוני של אליס, לשרת דואר אלקטרוני של בוב. תשימו לב, הודעה נכנסת לתיבה של בוב. יכול להיות שבשרת אין לקוח בשם בוב, אז נקבל הודעת שגיאה. שאין כזה לקוח. אבל אם הכל תקין, הודעה נכנסה לתא של בוב, ובזה פרוטוקול SMTP הסתיים. משלוח הסתיים. עכשיו מגיע בוב, בעוד שעה, בעוד יום, בעוד חודש, פותח איזושהי תוכנה שהוא משתמש, מוריד משרת אליו למחשב את ההודעה, וקורא אותה. בשביל להוריד את ההודעה לשרת, למחשב, משרת למחשב, בוב ישתמש בפרוטוקול אחר, לא ב-SMTP. הוא ישתמש או בפרוטוקול POP, או ב-IMAP, עוד מעט נדבר גם על זה וגם על זה. אז תשימו לב, משלוח דואר אלקטרוני. אליס שלחה, שלחה לשרת דואר אלקטרוני שלה. הודעה נכנסה לתור. מתור הודעה הזאת נשלחה לשרת דואר אלקטרוני של בוב, ונכנסה לתא של בוב. בזה משלוח הסתיים. בוב, מתי שהוא בא, מתי שהוא בודק דואר אלקטרוני, מתחבר לתא שלו, מוריד את ההודעה, קוראת. שהוא מוריד את ההודעה, בוב עושה הגדרות. האם להוריד את ההודעה משרת, או לשמור העתק בשרת. שאתם מגדירים אצלכם במחשב איך לקרוא דואר אלקטרוני, אתם יכולים לעשות את ההגדרה שכל פעם אחרי שאני בעצם הורדתי את ההודעה למחוק העתק משרת,
אבל אתם יכולים לסמן אופציה של להשאיר את העתק בשרת, ואז יש לכם גם העתק של הודעה אצלכם במחשב, וגם בשרת של הארגון. מתי זה נוח? אם אני בהמשך מגיעה למשרד שלי באוניברסיטה פתוחה, בלי מחשב שלה פורדתי את התוכן, אז אני עדיין רואה את ההודעות. בעצם זה כל המנגנון של וובמייל, בדור אלקטרוני וובי, ככה זה מוגדר. למעשה אנחנו לא מורידים אלינו פיזית שום דבר, אנחנו כל הזמן רואים את הדור האלקטרוני בשרת מרוחק, זאת אומרת, העתק של הודעה נשאר בשרת. אוקיי, אז בואו נתחיל לדבר על SMTP וכאילו מה השיחה של SMTP. אוקיי. אז SMTP, ראשי תיבות, כמו שאמרתי, Simple Mail Transfer Protocol. פרוטוקול פשוט להעברת דור אלקטרוני. גם לו יש RFC, Request for Comment, 821. פרוטוקול של דור אלקטרוני, דרך אגב, הוא בין הפרוטוקולים הוותיקים ביותר, כמו FTP, הוא מ-1970-71 קיים. בפרוטוקול של משלוח דור אלקטרוני יש שלושה שלבים. שלב שנקרא handshake, לחיצת יד, שבעצם שני שרתים או שרת ולקוח בעצם אומרים שלום אחד לשני ובודקים שהם מבינים מי שולח את ההודעה, למי הוא שולח את ההודעה. שלב שני שנקרא transfer message, משלוח של הודעה עצמה. ושלב שלישי, סגירת קשר. ברגע ששלחנו את ההודעה, הקשר נסגר. פקודות שאנחנו משתמשים בהן בפרוטוקול SMTP, הן פקודות טקסטואליות. כמו בכל הפרוטוקולים שראינו עד עכשיו, לא שום דבר בינארי, הכל טקסטואלי, אנחנו רואים מה הפקודה, אנחנו בתגובה גם מקבלים סטטוס קוד, איזשהו מספר שאומר האם פעולה הצליחה או לא הצליחה, ואיזשהו פרס, איזשהו משפט, שאומר האם הצלחנו בפעולה או לא. הפרייז הזה זה למעשה משפט שמפרש את הסטטוס קוד. אם סטטוס קוד אומר הצלחנו, אז גם במשפט בדרך כלל יהיה כתוב הצלחנו. אם בסטטוס קוד כתוב יש שגיאה מסוג מסוים, אז גם במשפט כתוב איזה שגיאה יש. אוקיי. איך יודעים מתי הסתיימה ההודעה? אז בהמשך שולחים לנו זרם של אותיות שהוא הודעה, צריך להיות איזשהו סימן שאומר סיימנו לשלוח תוכן. הסימן שאומר סיימנו לשלוח תוכן זה carriage return left. Carriage return left זה מבחינתכם לחיצה על enter. שורה שיש בו רק נקודה, ועוד פעם לחיצה על enter. Carriage return left. אם שרת שמקבל את ההודעה, פוגש את הדבר הזה, את השלישייה, carriage return left, נקודה, carriage return left, הוא אומר, זה סוף ההודעה. מה שזה אומר... עוד פעם בבקשה, אפשר? להודעה של דור אלקטרוני לא יהיה רשום גודל. לכן שרת צריך לדעת מתי להפסיק לקלוט. אבל לא אמרו לו כמה לקלוט, כי הגודל לא מצורף. השרת אומר, אני מפסיק לקלוט את ההודעה, אם אני מקבל סימן מיוחד שנקרא carriage return left, carriage return left מבחינתנו זה לחיצה על enter במקלדת, שורה שיש בה רק נקודה, ועוד פעם לחיצה על enter, ועוד פעם carriage return left. אם שרת מקבל את הדבר הזה, הוא יודע שזה סוף ההודעה, תכף נראה את ההודעה, ואז מבחינתנו, תשימו לב, מה שיקרה עוד מעט, זה הדבר הבא. זה כמו סלשן? זה כמו סלשן, כן. אבל תשימו לב, כאילו לפני שהסלשן זה יכול להיות בשפות שמבינות מה זה סלשן. כאילו עם המערך אני מתכוון. כן, כן, לא, אני אומרת, כן, סוף של מחרוזת, זה באמת סלשן, אבל... זה אם אני עובדת בשפת תכנות שיודעת מה זה סלשן. יש כאילו פירוש של סלשן ברמה יותר נמוכה, וזה נקרא carriage return left, כאילו האותיות CRLF שאתם רואים פה,
הפירוש זה carriage return left. הודעה עצמה וכל מה שאנחנו שולחים זה הודעות טקסטואליות רגילות. להודעה שאנחנו שולחים יש מבנה, יש כותרת ויש גוף של הודעה. עוד מעט נראה גם את הכותרת וגם גוף ההודעה. ובדרך כלל הצורת קידוד שאנחנו משתמשים זה בסיס 64. אפשר להשתמש בקידודים אחרים, אם נשתמש בקידוד אחר אנחנו בדרך כלל נפרט את זה בהודעה. אז בואו נתחיל להסתכל על שיחה בין קליינט לסרבר, תכף על המסך. אופס. תשימו לב, זאת שיחה בין S ל-C. לפי היגיון, מי זה S? סרבר. ומי זה C? קליינט. מעולה. אז יש לנו קליינט וסרבר שמדברים. יש נקודות שמקבלים על אימונים על תשובות? אפשר, אבל אני חושבת שאין צורך מי יודע מה. אוי, אמרו שאין לג בעומר אצלי. דלת פתוחה כבר, התחיל זה ריח של לג בעומר מבחוץ. אוקיי, אז יש לנו שרת שמאזין בלוליין סופית, דרך אגב, שרת דור אלקטרוני מאזין לפורט 25. זה פורט ששמור לפרוטוקול SMTP, עוד מעט אנחנו גם על זה נדבר. ואם קליינט מתחבר רק בבקשה שהוא אומר אני רציתי להתחבר, אז הוא מקבל סטטוס קוד 220, שזה אומר יופי, הצלחת להתחבר, והוא בדרך כלל מקבל שם השרת, שכאן לצורך דוגמה, השם השרת זה ההמבורגר אידיו. קליינט שולח מה שאמרתי, הודעות טקסטואליות. קליינט חייב להתחיל את השיחה במילה hello, תשימו לב, זה לא שגיאה שחסרה לנו L במילה hello. קבעו ששולחים ברוב הפקודות, פקודות בעלות ארבע אותיות. Hello, והוא אומר מי הוא? הוא אומר, אני Krebs Franz. סרבר אומר 250, בסדר גמור. Hello, מי שהתחבר, please to meet you. דרך אגב, את המשפטים האלה אפשר לכתוב, מי שמתחזק שרת. אז הרבה שנים כאילו בארגונים מסוימים זה היה משחק, השרתים היו שולחים בדיחות, ולכן מי שכאילו מתחזק שרת קרא את הבדיחות ששלחו מהצד השני. אז מילה hello קודם כל חובה לשלוח, mail from, ממי הודעה, הודעה מ-alice@krebs.france. עכשיו, אף אחד לא אמר שאליס לא מתחזה, שהיא לא מישה אחר. תשימו לב, לא בדקתי לא יוזרנאים ולא סיסמה של אליס. ולכן אחד התרגילי בית שאני עושה בקורס, שכן צריכים לתכנת, אז אני מבקשת שאנשים בעצם ישלחו דור אלקטרוני למישהו אחר. בדרך כלל אני מבקשת לסטודנטים באותה כיתה בשם של מישהו אחר. אז הרבה פעמים מנצלים את זה לרעה ושולחים את ההודעה נניח מביל גייטס את microsoft.com, אז ביל גייטס זה לא, אתם כנראה תגלו שלא ביל גייטס פנה אליכם, אבל היה לי מקרה בטכניון שהם עשו את התרגיל והם ידעו שאיזשהו סטודנט היה צריך ללכת לרעיון עבודה באינטל, אז הם שלחו את ההודעה מג'ובס את אינטל, ואמרו לו באיזה שעה, באיזה מקום הוא צריך להגיע, הוא מסכן הגיע, וזה הסטודנטים האחרים עשו אצל רינה בקורס את התרגיל בית. תשימו לב, זה שלב שהוא מאוד בעייתי ב-SMTP. אף אחד לא בדק שאליס היא באמת אליס. כל אחד יכול להגיד שהוא מישהו אחר. אין לנו בעיה להתחזות בדור אלקטרוני. מקסימום שבודקים, ששם השרת שאתם אמרתם וסיומת זה באמת אותה סיומת. מי אתם? תשימו לב, אף אחד לא בדק. 250 זה שוב אומרים אוקיי, אליס את קרפס פרנט, סנדר אוקיי. בסנדר אוקיי לא באמת בדקו שקיימת אליס. בדקו שתחביר של מה שכתוב תקין. שיש לכם יוזרניים, סימן כרוכית, שם השרת, ובדקו ששם השרת זה שרת שקיים. שלב הבא, עוד לא הודעה, תשימו לב, recipient to, למי אני שולחת את ההודעה?
אז אני שולחת הודעה לבוב את המבורגר אידיו, בגלל זה בעצם התחברתי לשרת של המבורגר, ואני שולחת לבוב, 250, בוב את המבורגר אידיו, ריסיפיינט אוקיי, כאן בעצם כן בדקו לי, או יכולים לבדוק לי שיש כזה לקוח בוב, ואם בוב לא קיים, כבר כאן אני יכולה לקבל לא 250, אלא סטטוס קוד אחר, שאומר לי, אין לנו כזה לקוח, לכן לא יכולים לקבל את ההודעה. השלב הזה, תשימו לב, נקרא לחיצת יד. במילת דאטה, שלב של לחיצת ים הסתיים. עכשיו אני סוף סוף, אחרי מילת דאטה, מתחילה לשלוח תוכן. אז על דאטה אני מקבלת סטטוס קוד בדרך כלל 354, שאומר, אוקיי, תשלחו הודעה ותסיימו אותה בשורה, שבשורה הזאת יש רק נקודה. אז זה carriage return, תשימו לב, כאן אני עשיתי carriage return, לחיצה על enter, שורה שיש בו נקודה בלבד, ועוד פעם enter. מה היה תוכן של ההודעה? תוכן של ההודעה ששלחו, do you like ketchup? How about pickles? זה היה תוכן של הודעה. תוכן של הודעה זה קובץ טקסט. לכן כאילו אם יש לי מישהו שמאזין למשלוח, ואם לא עשיתי הצפנה ודור אלקטרוני רגיל לא עושה הצפנה, אז פשוט קוראים הכל, כל מה שכתוב בהודעה. ובהודעה כתוב, do you like ketchup? How about pickles? ברגע שלחצו על enter, נקודה enter, המשלוח של הודעה מבחינתנו מסתיים. שרת קיבל את ההודעה, שהוא קיבל את ההודעה, הוא את הנקודה הזאת מחק, כי הוא יודע שזה סימן של סוף ההודעה. הוא שולח 250, message accepted for delivery, ואז יש לנו שלב של התנתקות, שזה השלב הזה, quit, ובאמת מנתקים את הלקוח משרת. תשימו לב, ההודעה הגיעה רק לתא של בוב כתוצאה מזה. בוב עדיין לא קיבל את הודעה. שאלות? אוקיי. לא הבנתי, איך אמרת שההתחזות הזאת? תשים לב, אני יכולה לשלוח הודעה ולהגיד שאני ביל גייטס את microsoft.com. אף אחד לא בדק, לא ביקשו ממני איזושהי סיסמה. איך, אבל כשאנחנו שולחים אימייל, אנחנו מתחברים עם שם משתמש בסיסמה, לא? רק בשביל להוריד דור אלקטרוני, לא בשביל משלוח. תשים לב, מישהו שאל אותי במשלוח הזה, יוזרניים בסיסמה? מה זאת אומרת? כאילו... זאת שיחה, זאת באמת שיחת SMTP. היה פה באיזשהו שלב מישהו שבדק האם אליס היא אליס? זה לא קורה בשלב של התחברות לדור אלקטרוני? לא. בהתחברות של דור אלקטרוני יש לך אותה שיחה רק עם שרת שלך. כאילו אני סתם, אני מתחברת לשרת של רופין, שולחת את ה-Hello ואומרת רופין ACL, אומרים לי Hello רופין ACL, mail from Rina את רופין ACL, מקסימום בודקים שיש רינה, אבל אף אחד לא בדק שזה לא יוסי שכותב שהוא רינה. אז מבחינתנו אומרים שוב אוקיי, recipient אני אומרת מי, אני שולחת ואז ההודעה הזאת מגיעה לתור של הודעות של רופין, יוצאת ובהמשך שרת של רופין שולחת זה לשרת של בוב. אבל זו אותה שיחה. ולכן באמת אף אחד לא בדק שאליס היא באמת אליס, ואף אחד לא בדק שרינה היא באמת רינה. בואו נשווה את הפרוטוקול SMTP ל-HTTP לקבלת דפים. כיוונים, תשימו לב, בדור אלקטרוני אני רוצה לשלוח את ההודעות החוצה, בפרוטוקול HTTP אני רוצה לקבל אותם. אז כיוונים נגדיים. כאילו ב-SMTP אני עושה פושינג, אני ממחשב ביתי או משרת שלי שולחת את ההודעות החוצה, ב-HTTP אני בדרך כלל רוצה לקבל דפי אינטרנט. עכשיו תשימו לב דברים דומים, HTTP כפרוטוקול שולח הכל כפקודות טקסטואליות ומקבל בחזרה סטטוס קוד ומשפט שמסביר, בדיוק אותו דבר אנחנו רואים ב-SMTP, הוא שולח הודעות טקסטואליות, מקבל בחזרה סטטוס קוד ומשפט הסבר.
עכשיו גודל של הודעה, תשימו לב, בפרוטוקול FTP היה לנו שדה שנקרא Content Length, והוא בבייטים אמר לנו מה גודל הודעה, ולכן ברגע ששרת קיבל את הגודל הזה, הוא יודע שהודעה הסתיימה. בדור אלקטרוני שמים לנו סימן מיוחד, carriage return left, נקודה carriage return left, בשביל לסמן סוף ההודעה. בפרוטוקול HTTP הרגיל 1.0.1.1, בדרך כלל יש לי אובייקט אחד, שאנחנו שולחים אותו פר בקשה, לא מצרפים לאובייקטים נוספים. שימו לב, ב-HTTP 2.0 זה כבר לא נכון, וב-HTTP 3.0, שעוד לא דיברתי, כי זה עדיין לא סטנדרט, עוד לא נכנס, אבל בחלק מהמקומות כבר התחיל להיכנס. גם ב-HTTP 3.0 יכולים לשלוח לי יותר מאובייקט אחד, ואפילו לא לשלוח לי אובייקטים שאני לא ביקשתי, אלא חושבים שאני אבקש אותם בהמשך. ב-SMTP מותר לשלוח multiple object. כל פעם שיש לכם attachment לדור אלקטרוני, זה למעשה עוד חלק שאתם שולחים בהודעה. כל פעם שאתם עושים עיצוב להודעה שלכם, כתבתם הודעה, חלק מאותיות כתבתם italics, חלק bold, חלק שיניתם צבע, אז למעשה יחד עם הודעה שלכם אתם עוד שולחים קובץ CSS, קובץ שאומר איך הצבתם את ההודעה, איך היא נראית. אוקיי? אז לכן כאילו גם הרבה פעמים חוץ מ-attachment יש לי עוד תוספות שזורמות. אז זה ככה השוואה בין SMTP ל-HTTP. אם אני רוצה לבדוק דור אלקטרוני כאילו בעצמי איך זה עובד, לא דרך ממשק גרפי, אני יכולה. אני שוב עושה טלנט לשרת של דור אלקטרוני של איזשהו ארגון, כאן לצורך דוגמה זה שרת של אוניברסיטה פתוחה, פורט שאני צריכה להשתמש בשביל משלוח דור אלקטרוני זה פורט 25, נניח שאני אתחבר, אני אקבל 220, ואז אני אתחיל את השיחה שראינו קודם. אני אכתוב hello, ומי שלח את ההודעה. Hello, sorry, שם השרת. Mail from, מי שלח את ההודעה? Rina זה G, את rupin.cil. Recipient to, נניח Rina זה G, את gmail.com. אחרי מילת דאטה אני אקליד את ההודעה, אני אסיים את ההודעה ב-enter, נקודה enter, ובסוף השיחה אני ארשום קוויט. עכשיו, אני לא משתמשת בצורה ידנית, אני בדרך כלל משתמשת במשהו ויזואלי, אבל זה למעשה מה שמתרחש. אוקיי. זה כאילו, אם את עושה את זה מהקומנד, אז ככה מקומנד ליין, בדיוק ככה, כן. אם אני עושה מקומנד ליין, זה מה שאני עושה. אז בעצם ככה אני יכול להתחזות, כאילו, רק אם אני שולח מהקומנד? לא, יכול גם להתחזות מאפליקציה, פשוט באמת מרבית האפליקציות יבדקו מה אתה שלחת, ולא ייתנו לך לשנות את השם המשתמש לשם שלא אתה הגדרת בתוכנה. אז אתה תצטרך אז לעשות גם את ה-redefinition, כאילו את ההגדרה גם אצלך וגם פה. פה זה הרבה יותר קל בהחלט. סבבה, וכאילו כשאני אכתוב נגיד מה-CMD את כל הדברים האלה, hello וזה, אז כאילו השרה תשלח לי את התשובות שלו, כמו שראינו פה? סבבה. אוקיי, ואתה תראה את התשובות ותגיד כאילו בהתאם לתשובות. עכשיו בואו נדבר על הקשת האחרונה הזאת שעוד לא דיברתי. תשימו לב, על המנגנון הזה דיברנו, אליס פתחה אצלה איזושהי תוכנה, כתבה הודעה לחצה על סנד, הודעה בפרוטוקול SMTP זרמה לשרת דור אלקטרוני יוצא של אליס, בארגון של אליס. בהמשך, שרת דור אלקטרוני של אליס פנה לשרת דור אלקטרוני של בוב, הודעה נכנסה לתא של בוב, עכשיו בוב בשביל להוריד את ההודעה אליו למחשב, צריך להשתמש בפרוטוקול אחר, פרוטוקול להורדת דור אלקטרוני. אז יש לנו שתי אופציות, אופציה אחת היא יותר ותיקה, נקראת פופ, פוסט אופיס פרוטוקול, אוקיי, פרוטוקול שהוא בעצם פרוטוקול של דור,
גרסה נוכחית של פופי, פופ 3, או יש לנו אופציה נוספת של פרוטוקול שנקרא IMAP, Internet Mail Access Protocol, הוא יותר חכם, הציעו אותו יותר מאוחר, הוא מרשה לנו לעשות פעולות בשרת, עוד מעט אני אסביר מה זה פעולות בשרת. פרוטוקול, גם פופ 3, גם IMAP, דורשים זיהוי הלקוח. אני כן צריכה למסור את היוזרנאם וסיסמה. דרך אגב, זאת סיבה למה כאשר אנחנו נכנסים לדואר אלקטרוני, אנחנו מסרים יוזרנאם וסיסמה. לא בשביל משלוח, לא בשביל ה-SMTP, לא בשביל כאן, לא בשביל כאן. אנחנו מוסרים דואר אלקטרוני וסיסמה בשביל פופ 3 ו-IMAP. אוקיי. בדואר... רינה, עוד פעם, מה זה RFC? RFC זה request for comment, זה הסטנדרט, זה בעצם מספר הפרוטוקול. המספר של, שרשום בספר הסטנדרטים. אז לכל הפרוטוקולים אצלנו יש איזשהו RFC, ולפעמים אם זה פרוטוקול שהשתנה הרבה פעמים, אז יש אפילו מספר RFC, כמו שראינו ב-TCP וכו'. אוקיי, הרבה פעמים, אם אני אדבר על וב, דור אלקטרוני ובי, אז מה שאנחנו נראה שכאן קשת שתהיה זה יהיה HTTP. אבל זה נעשה עוד מעט, אנחנו כמעט שם. אוקיי, אז בואו נדבר על שיחה POP3. שרת דור אלקטרוני שמשתמש בפרוטוקול POP מאזין בלוליין סופית לפורט 110. אז תשימו לב, שרת דור אלקטרוני למעשה מאזין לשני פורטים. לפורט 25. בשביל לקבל הודעות, לפורט 110 בשביל לשלוח את ההודעות ללקוח. פרוטוקול כאן גם משתמש במשפטים, גם פה יש לנו מנגנון מאוד ברור מה עושים. שלב ראשון, זיהוי הלקוח. שולחים מילה יוזר ושולחים שם. תשימו לב, בתגובה לא מקבלים פה סטטוס קוד. מקבלים או פלוס אוקיי או מינוס ארור. זאת אומרת, אם הייתה שגיאה, אני אצטרך לנחש בעצמי, כי לא שולחים לסטטוס קוד של שגיאה. אני לא יודע מה השתבש, אני רק יודע שבשלב האחרון של מה שעשיתי הייתה שגיאה. אז אם שלחתי יוזרנאם וקיבלתי את המינוס ארור, סביר להניח שטעיתי ביוזרנאם. אם בהמשך שלחתי פסוורד, שתשימו לב, בשביל לשלוח פסוורד, אני שולחת מילה פס, ואז רווח ואני שולחת את הפסוורד, אז אני מקבלת שוב פלוס אוקיי או מינוס ארור. אחרי זיהוי של לקוח, שזה יוזרנאם וסיסמה, אני מחוברת לתיבת דור שלי. זאת אומרת, בשיחה הזאת אנחנו מחוברים לתיבה של אליס. מה אליס עכשיו עושה? אליס בדרך כלל רוצה לקבל ליסט, מספר הודעות, רשימה של הודעות שיש לה, ובהמשך מה היא יכולה? היא יכולה ריטריב לעשות, להוריד את ההודעה אליה למחשב, ולמחוק אותה בשרת דור אלקטרוני, שלא ישאר העתק. וכך היא יכולה לעשות ריטריב ודילית כמה שבא לה פעמים עבור הודעות, ואז בסוף היא עושה קוויט. סתם לצורך דוגמה. אליס עשתה בתחילת השיחה את הליסט. אמרו לאליס, יש לך שתי הודעות, הודעה מספר 1 בגודל 498 נניח בייט, הודעה מספר 2 בגודל 912 בייט. אליס החליטה to retrieve, להוריד את הודעה מספר 1. אז הודעה זורמת פיזית למחשב של אליס, ובהמשך אליס יכולה להחליט האם היא עושה דילית להודעה או לא עושה דילית. לדוגמה, אני יכולה to retrieve, לקחת את ההודעה, אבל להשאיר העתק בשרת. מה זה להשאיר העתק בשרת? פשוט לא למחוק את ההודעה. ואז ההודעה נמצאת גם אצלי במחשב, אבל נשארת גם על שרת דור אלקטרוני של הארגון. בהמשך אליס עושה retrieve להודעה מספר 2, מוחקת אותה. ברגע שאליס רואה שהיא הורידה כל התוכן, היא יכולה לעשות קוויט והיא מתנתקת. אז זאת שיחה באמצעות פופ 3. תשימו לב, אליס לא יכולה לא ליצור תיקיות בשרת, לא להתקין מנגנון של סינון, לא יכולה לעשות כלום מול שרת. אליס יכולה להתחבר,
בפופ 3, להוריד הודעות, למחוק הודעות, נגמר, אין לה ריבוי פעולות. אז מה שאמרו, תסתכלו, זה פרוטוקול נורא אומלל, כי אליס בעצם חייבת להוריד קודם כל הכל אליה, ואז היא עכשיו תעשה עכשיו סינון, תפעיל ספאם, תפעיל כל מיני מנגנונים אחרים. אז בעצם הרבה ארגונים מאוד אוהבים פופ 3, כי פופ 3 לא מעמיס על שירת דואר אלקטרוני, זאת אומרת, רוב העבודה לקוח יצטרך לעשות אצלו במחשב אחרי שהוא מקבל את ההודעות. זה דרך אגב שיחה דרך CMD, דרך command line, אני כותבת טלנט, שם השרת, נניח לצורך דוגמה, mail open UACIL, פורט לא 25 אלא 110, אוקיי, מקבלת אוקיי, בהמשך כותבת user רווח וכותבת את ה-username, מקבלת בדרך כלל פלוס אוקיי, פאס רווח, כותבת את הפאסוורד, מקבלת אוקיי, ואז אני מתחילה את השיחה, list, retrieve, delete, retrieve, delete, ואני עושה קליק. אוקיי, okay. IMAP. IMAP זה פרוטוקול יותר מאוחר, והוא מאזין, שרת שתומך ב-IMAP, מאזין לפורט 143, ושרת הזה, קודם כל, יש לו כל התכונות וכל הפקודות שהיו בפופ 3, הכל. אבל הוא מרשה לכם גם לעשות פעולות שם, בשרת עצמו. מה הפעולות שיכולות להיות? אני יכולה להגיד, כל הודעה שמגיעה מטכניון, לשים לי לתיקייה שנקראת טכניון, ואצלי עוד בשרת, אצלי ברינה, נוצרת תיקייה שנקראת טכניון, וכל הודעה שמגיעה מטכניון נכנסת לשם. אני יכולה להגדיר כלל, שכל פעם שמגיעה לי הודעה מאימא, אז לכתוב reply אוטומטי, אני לא יודעת, אני נמצאת בהרצאה או משהו כזה. אז אתם יכולים לבצע פעולות, תשימו לב, בשרת, בלי להוריד את ההודעות אליכם. אז פעולות זה באמת חיפוש, להגדיר כללים, ליצור תיקיות, לקחת, נניח, לפי תוכן, להגיד, אם יש ב-attachment קובץ טקסט, אז לעשות משהו, או למחוק, או לשים את זה שוב באיזושהי תיקייה מסוימת. מה שפופ 3 פשוט לא יודע שיש כאלה פקודות. פופ 3 אומר, תיקחו אליכם הודעה, אחר כך תבדקו האם זה עם אימא, מטכניון, יש attachment, אין attachment, תעשו אתם מה שאתם רוצים. אז IMAP יותר חכם, הרבה שרתים של הרבה ארגונים לא תומכים ב-IMAP. למה הם לא תומכים? כי תשימו לב, כאן במקום שלקוח יעבוד קשה, לקוח מעמיס על סרבר, לקוח מגדיר כללים ומגדיר פעולות שסרבר צריך לעשות. סרבר לא בהכרח רוצה לעשות את הפעולות האלה, תשימו לב, לא חובה. אוקיי. ודבר אחרון מבחינתנו להיום, בואו נדבר על דואר אלקטרוני ובי, מי מה ואיך זה עבד. בדואר אלקטרוני ובי, תשימו לב, השינוי אצלנו כאן. במקום SMTP בשלב של משלוח, יש לנו פרוטוקול HTTP, ובמקום POP 3 ו-IMAP, גם יש לנו HTTP. אבל מישהו היום בתחילת ההרצאה שאל בצדק ובהיגיון, HTTP, מה שהוא עכשיו יעשה, הוא יתחזה וישלח לנו כל הבקשות של שרת SMTP בשלב הזה. ו-HTTP כאן יתחזה וישלח לנו כל הבקשות של IMAP או של POP3. אז לכן למעשה אני בעצם מדבר כאילו על קשת שהיא גטווי, אני אעשה תרגום. אני אשתמש ב-HTTP, אבל למעשה מילים או פקודות, מה שאני אשלח, זה למעשה יהיה פרוטוקול SMTP. אוקיי, מאיפה נולד הרעיון של דור אלקטרוני ובי? כעקרון היה סטארט-אפ בשם Hotmail, הם היו הראשונים, אוקיי? הם בהמשך מכרו את עצמם למייקרוסופט, והם אמרו, הם הגיעו עם רעיון יחסית מטורף, ואמרו, אוקיי, הרבה פעמים
לקוחות לא מטיילים עם מחשב איתי בכלל, בזמנו לפטופ כמושג לא היה קיים, אז יש לקוח שעובד אצלו בבית, אחר כך מגיע אליו למשרד, והוא לא בהכרח רואה את הדואר, במיוחד אם הוא הוריד את הדואר אלקטרוני, אז הוא כבר שהוא מגיע למשרד לא רואה. אבל במשרד זה עוד מחשב שלו. עכשיו הוא גם הולך לקרוא ספרים בספרייה, הוא נכנס למחשב של ספרייה ולא יכול לקבל דואר אלקטרוני שלו. זאת אומרת, בשביל לקרוא דואר אלקטרוני, הוא פיזית חייב להגיע למחשב שלו. אז אמרו, זה אבסורד. יש הרבה לקוחות שהם מטיילים, הרבה פעמים לאנשים אין מחשב, אבל הם כן רוצים לקרוא ושיהיה להם דואר אלקטרוני. ואז הם בעצם הציגו את הרעיון של דואר אלקטרוני ובי, והם אמרו את הדבר הבא. תיבת דואר אלקטרוני תהיה מרוחקת, היא לא תהיה על המחשב שלכם. כל ההודעות אתם תשלחו מתיבה מרוחקת ותקבלו לתיבה מרוחקת. אתם לצורך שיחה, תשתמשו בפרוטוקול HTTP רגיל, אתם תשתמשו בדפדפן, אתם לא תצטרכו user agent אחר, לא תצטרכו להתקין כלום. אתם תיכנסו ותמסרו username בסיסמה, אתם מוסרים username בסיסמה, לא בשביל באמת פרוטוקול SMTP, אלא בשביל שלב הזה, וגם בשביל הבטחת מידע, שיבדקו שאתם באמת אתם, ונכנסתם לתיבה שלכם. ובהמשך, אתם יכולים לשלוח ולקבל הודעות בכל מחשב בעולם, כל עוד אתם התחברתם לאתר הנכון ושלחתם, נתתם יוזרנים בסיסמה, אז אתם שולחים לפי שם המשתמש שלכם הודעות לאנשים בעולם. עכשיו, מי שניצל את הוובמייל לטובה ועשה על זה לא מעט בעצם כסף או הון, זה היה ג'ימייל, שבזמנו ג'ימייל היו בין הראשונים שאמרו, אנחנו נותנים לכל מי שרוצה תא דואר אלקטרוני בגודל 1 ג'יגבייט. בזמנו זה היה כאילו גודל עצום. אז אנשים אמרו, וואו, יש לנו תיבת דואר אלקטרוני בגודל אינסופי, ולכן הרבה אנשים פתחו באמת ג'ימייל, ואני חושבת שגם עד היום מרבית האנשים, מי שלא הכי מתעסק בהבטחת מידע, משתמשים בג'ימייל. בעיה של ג'ימייל או אגרימנט שלנו עם ג'ימייל, פשוט אף אחד לא קורא את האגרימנט. למעשה, שאנחנו פתחנו תיבה בג'ימייל, ג'ימייל כן אמר לנו, תשימו לב, אני משתמש בהודעות שלכם לצורך בינה מלאכותית, לאלגוריתמים שאנחנו מריצים, ואני כן קורא את התוכן של הודעות שאתם שולחים. ולכן, אם אתם שולחים איזשהם מסמכים סודיים דרך ג'ימייל, אז תזהרו כי ג'ימייל עצמו, חברת גוגל, כן יכולה לקרוא את ההודעות. אז להיזהר. אז יש לא מעט אנשים שבאמת נגד דור אלקטרוני ובי של ג'ימייל ופותחים במקום אחר. תכונות נוספות של דור אלקטרוני חוץ מזה ש... רינה, יש לי שאלה קטנה. תשאל. יש לי שאלה, למשל, על השרתים, כמו שיש שרתים של האקסצ'יינג' הזה, איך קוראים לו? של מייל אקסצ'יינג'. אופיס, כן, של אופיס. אז לכל כאילו, לכל ארגון יש לו, למשל, אבא שלי עובד באיזה חברה, אז יש לו כאילו את השם של החברה. השאלה היא, איך אני, כאילו, איפה הפרצה פה? זאת אומרת, איך אני לא יוצר פרצות? וכאילו, אופן כזה שיקראו את המיילים שלי. קודם כל יכולים לקרוא, דרך אגב, אני לדוגמה, כאילו, אנחנו לצורך דור ארגוני, כאילו, אני חייבת להשתמש בדור אלקטרוני של רופין, לדוגמה, אני לא בטוחה עד כמה הוא מאובטח, והיו לא מעט גם פריצות. כאילו, זה בהמשך אנשי IT שמתחזקים באמת שרת דור אלקטרוני, חייבים להגן ולבדוק מה קורה שם. עכשיו תשים לב, בדור אלקטרוני ובי, פרוטוקול כבר הפך מ-HTTP ל-HTTPS. אז לפחות אם זה לא גוגל עצמו, אלא אינטרודר, אז כל מה שזורם, זורם מוצפן, כמו ב-HTTPS. אז לפחות לא קוראים ישירות מה שאתה שלחת. אבל כן, כעיקרון, אין לך מושג. כאילו, אם שרת
של אצלך בעבודה או אצלי ברופין לא עושה את העבודה טובה, אז הרבה פעמים אני באמת לא מקבלת. זה לדוגמה התשובה, הרבה פעמים בקורסי תכנות סטודנטים שולחים לי נניח צולמי מסך או כ-attachment מה שהם כתבו, ושרת של רופין מסנן את זה, כי זה מוגדר שם כווירוס. אז אני במרבית המקרים אומרת, תשלחו לי לג'ימייל. ג'ימייל כן נותן לדבר הזה לעבור. אז הדברים, התכונות הטובות שהיו בזמנו בוובמייל. יכולתי לשלוח דור אלקטרוני למולטיפל ריסיפיינט, לריבוי משתמשים, לריבוי לקוחות שמקבלים את זה. תשימו לב, לא בזמנו אופציה הייתה אחד לאחד. אני יכולתי לכתוב למישהו אחד. בזמנו בג'ימייל אמרו מותר לצרף עד 5 attachment לדור אלקטרוני אחד. אני חושבת שעכשיו במרבית התוכנות אין לכם חסימה על מספר attachment. מותר בצורה אוטומטית להוסיף personal signatures, חתימות אישיות. שתשימו לב, חתימות אישיות, אני תכף מדבר אתכם על שני דברים. אופציה אחת, זה כתוב, נניח, להתראות רינה, שאני כתבתי וזה מופיע. ואופציה שנייה ל-personal signatures, שזה איזשהו אימות, שאנחנו נדבר על זה בהמשך בקורס, שמוכיח שהודעה היא באמת ממני ולא עברה שינוי. אז personal signatures כאן זה שני המקרים. אני יכולה ליצור, תשימו לב, באמת תת-תיקיות אצלי בדור אלקטרוני ובי בלי שום בעיה. אני יכולה להגדיר מדיניות מה באמת למחוק, מה להשאיר. יש לי אוטומטית אונליין אדרס בוק, תאורטית כל דור אלקטרוני שקיבלתי ועניתי. אני יכולה את הכתובת של בן אדם שעניתי לו להוסיף אוטומטית לאדרס בוק. ויש עוד תכונות נוספות. שכל התכונות האלה קיימות לנו בוובמייל בלי בעיה. עכשיו אני אדבר על דאטה, דיברנו על תוכן שאנחנו מעבירים. יופי, בהמשך זורמת לנו הודעה. הודעה מורכבת משני חלקים, מכותרת ומהודעה עצמה. בין כותרת להודעה, כמו קודם, כמו שראינו ב-HTTP, מפרידה לנו שורה ריקה. בכותרת בהכרח יופיעו לנו שדות, to, למי ההודעה, וזה יופיע לפי מה שכתבנו ב-SMTP, from, ממי ההודעה, ויהיה subject. אני יכולה תיאורטית בסאבג'קט לכתוב מחרוזת ריקה, במרבית המקרים אני אקבל warning, אבל אני יכולה בסאבג'קט גם לכתוב מחרוזת ריקה. אז אחרי true, from ו-subject, תופיע שורה ריקה, ואחרי שורה ריקה יופיעו אותיות, באמת תווי אסקי, שזה תוכן של הודעה, שבסוף ההודעה מופיע לי באמת carriage return, נקודה carriage return. כך נראית הודעת דור אלקטרוני, שבעצם נשלחת, מתקבלת, בגלל זה כאילו, כמעט כל התוכנות באמת יודעות להציג לנו from, to, subject, כי זה הפורמט, זה פשוט פורמט של דור אלקטרוני, וזה הרבה פעמים, כעיקרון, מה שאנחנו מקבלים, כאילו אין פה איזושהי חוכמה או איזשהו סיבוך. אוקיי, מים. אתם יודעים מה? אני חושבת שאנחנו בזה נסיים. אני יודעת שתיאורטית יש לנו זמן, אבל אני גיליתי ש... בזום קודם כל קשה לכם באמת פיזית שעות, 3 שעות. אז אנחנו עצרנו בשקף 28 במים של דור אלקטרוני. אני למעשה לא סיימתי, אבל לא סיימתי קצת. אבל אני מעדיפה לשחרר אתכם ולחזור על דור אלקטרוני בשבוע הבא. תשימו לב, אני אבדוק תרגיל בית, אם בתרגיל בית אין שאלות שקשורות למים, אז יהיה לכם תרגיל בית 3, אם עדיין יש שם שאלות שקשורות למים, אז אתם תקבלו תרגיל בית 3 בשבוע הבא.